אני משה רפאלוב, בן 11, בכיתה ו'. באתי לספר לכם על תאונת דרכים שקרתה לפני 2 נפצעתי קשה בתאונה. ככה נראיתי ממש אחרי התאונה. וככה נראיתי כמה שבועות אחרי. והנה אני עכשיו. אלו היו החברים הכי טובים שלי. אחרי התאונה נשאר לי מגבלות נפשיות, כמו למשל פחדים וסיוטים. בחינוך לפסגות למדתי להתמיד, להציב מטרות גבוהות. ובזכות הערכים האלה הצלחתי לשקם את עצמי. אחרי התאונה אני לוקח את החיים בפרופורציה יותר בוגרת. כל תאונה או מפלה יכולה להרים אותך למקום יותר גבוה מאיפה שהיית בו.